ספורט. בוא נדבר על שריף המולדובנית שלא בעתה פעם אחת לכיוון השער של יונייטד אתמול. זה היה מכבש. אני בהלם עד עכשיו שיונייטד לא הצליחו לנצח את המשחק הזה 5-6-0. לא היה לשריף שום סיכוי. לא החזיקו בכדור, לא בעיטות למסגרת, לא איימו בצורה כלשהי, לא היה שם כלום. ואפילו קריסטיאנו רונלדו כבש. לא שאני מזלזל בקריסטיאנו רונלדו, אבל אני אומר דבר אחד, הביטחון שלו עולה. עכשיו עוד משהו שראיתי, של נגיד, הנתונים משוגעים, אין בעיטות לשריף, אין בעיטות למסגרת, החזקת כדור 25%, ואני מניח שבמשחק זה הרגיש עוד פחות מזה, מסירות, למנצ'סטר יונייטד פי 3 כמעט יותר מסירות, מסירות מדויקות. כלומר, אני לא ראיתי בחיים שלי מסירות מדויקות, בסטטיסטיקות מעל ל-80 וקצת אחוז. מנצ'סטר יונייטד עם 91%. זה היה לא כוחות. פשוט לא כוחות. לא היו התקפות בכלל לשריף. אז אני בתור אחד שלא ראה את המשחק, כן, לא ראיתי את המשחק אתמול. הקבוצה עצמה בתהליך של בנייה ובתהליך של התקדמות. כלומר, אתה רואה גם קריסטיאנו רונלדו חזר אחרי השעיה שהייתה לו. כלומר, יש פה התנח, המאמן החדש, ממש בוס לכל דבר ועניין. וזה עושה טוב לקבוצה, הם לוחצים, הם מותחים את הגבולות, הם מגנים טוב, הם שומרים על הכדור, הם פשוט משחקים יותר טוב, משחקים כדורגל, וכדורגל מודרני. וזה הקטע. עכשיו, מה שיקרה זה שהם יצטרכו לנצח את ריאל סוסיאדד, לפחות 2-0 בשביל לעלות מהמקום הראשון. אם אני לא טועה, תן לי שנייה לבדוק. כן, הם ינצחו, יצטרכו לנצח אותם 2-0 בשביל לעלות מהמקום הראשון. אם הם יעשו את זה, הם יקבלו הגרלה נוחה יותר. גם הליגה האירופית זה לא צ'יפס, זה לא פשוט. אז כלומר, יש שם קבוצות כמו ארסנל פה ופנרבחצ'ה שהם לא רואים בכלל, ודינמו קייב ולאציו ומונקו, כלומר